אנחנו המשכנו איתו, אנחנו מנסים להבין בעצם מה בעצם אתה באמת מחפש, זאת בעצם שאלת המפתח. אז מה אמרנו? איך אפשר לדעת מה אתה באמת מחפש? איפה הדף הוא? מסתובב פה איפשהו? מהחורה. לא, לא, זה לא זה. תושבת. זה אולי? לא, כן. תסתכל. בוא... מה אנחנו אמרנו? אמרנו שלושה דברים. אמרנו אחד, אתה מחפש מישהי שלא אכפת ממך, עד כדי כך שתוכל לסמוך עליה. שתיים, שיהיה לך אכפת ממנה, ושלוש, שיהיה מלכן כנות. עכשיו בוא נשאל לך שאלה מניחה. מה הכי חשוב לך מתוך שלושת הדברים האלה? איך אנחנו יכולים לדעת מה המרכז? מה הכי דומיננטי? מה? כן, מה המרכז של הרצונות? אז יש לי לבדוק מה הכי חשוב לו. אתה רוצה לדעת מה הכי חשוב לך בחיים? אני חשוב לך הרבה דברים. זאת אומרת, אתה רוצה להבין למה? אתה רוצה להתחיל לחפור במשהו? כך מה הכי חשוב לך? אם אומרים לך עכשיו יש שלוש בחורות, אחת, יהיה לה מאוד אכפת ממך, ותוכל אפילו לסמוך עליה, אבל לך לא יהיה אכפת ממנה, ולא יהיה בלכם כנות. השנייה, אתה תוכל, יהיה לך מאוד אכפת ממנה, אבל לה לא יהיה אכפת ממך, לא תוכל לסמוך עליה, ולא יהיה כנות. והשלישית יהיה כנות. מה חשוב? מה אתה בוחר? עכשיו תגיד שלושתם גרועים, בסדר? אבל הכי יכולת לך לבחור מישהו. זה לא נותן לי כלום. מה אתה אומר? כנות בלי שיהיה לי... שאני אכפת ממני, זה לא נותן כלום. אז כנות זרקנו אותו. אוקיי. הייתי יכול להיות עם הרבה אנשים. בסדר, אוקיי. אז... שאני לא תחשוב אם אני אוהב או יותר אהב אותי, זה קשה להגיד. אז תחשוב, תתבונן. למה? כי דרך כלל... יותר מנסה לי טוב זה אם אני אוהב. אוקיי, בסדר. יותר סלירה אם אני אהבו אותי, אם אני לא הרגשתי יותר סלירה... לא, תחשוב, תתבונן. אני שואל, מה אם יותר חשוב לי, להיות נאה או להיות אוהב? כן, לדוגמה, כן. אבל סליחה. חושב שלהיות אוהב. זה לא שמעת על זה מה שהוא אמר, אם אני לא טועה, כי הוא אמר שהוא רוצה שהיא תאורך... לא, אבל זה היה... זה אותו דבר, כי חשוב לא לאהוב אותה. יותר חשוב לי להיות אוהב. אוקיי. אז בואו נלך עכשיו, תראו, כי אנחנו צריכים לבחור משהו להיכנס לתוכו. איך נחליט לתוך מה להיכנס? לתוך המרכזי. אז אתה אומר שאם אין ביניכם, אם אתה לא אוהב אותה והיא לא אותך, לא עוזר לך הכנות, נכון? למרות שיש כאלה שיגידו להפוך, חשוב לי שיהיה כנות. לא אכפת לי אם היא אוהבת אותי או לא, אבל חשוב לי שאני אוכל להיות בכנות. עכשיו, למרות שהרבה פעמים, אם יש אהבה, אז יש כנות. התוצאה. אם יש כנות, הרבה פעמים גם יש אהבה. אבל זה עניין אחר. בכל מקרה, אתה אומר, כנות זה בכלל רובד נמוך יותר. עכשיו אתה אומר ככה, מה חשוב לך יותר? שהיא תאהב אותך או שאתה תאהב אותה? בעצם רק תשימו לב, לקחנו את האכפת ואת הלסמוך, והעברנו את זה לאוהב. בסדר? אני רוצה שהיא תאהב אותי, שאני אוהב אותה. מה חשוב לך יותר, אמרנו? שתאהב אותה, נכון? שאני אוהב. זאת אומרת, כי אם היא תאהב אותי ואני לא אוהב אותה, זה לא עוזר לי. אבל אם אני אוהב אותה, אז גם אם היא אוהבת אותי פחות, זה לא בעיה. זה בעיה, אבל העיקר שאתה אוהב אותה. יפה. זאת אומרת, בעצם, שמה אתה אומר? אתה במילים אחרות אומר, שלך כבן אדם, יש צורך רגשי חזק לאהוב משהו, שתרכז במשהו, ואתה חושב שאתה יכול למלא את הצורך שלך לאהוב משהו, על ידי שתכיר מישהי, ואז תוכל לאהוב אותה. נכון? זה מה שאמרת, נכון? לא נכון. עשיתי גם להביא כלב, לא יודע כמה זה... יפה, נכון. נכון. ויש אנשים שהם בודדים נגיד, אז הם מתאהבים בעבודה. ואם נגיד עליהם עבודה, אז הם מתאהבים באלוהים. מתאהבים באידיאל כלשהו, בלהחזיר אנשים בתשובה, מתאהבים בלהרוג טרוריסטים, לא יודע מה, כל אחד, מתאהבים בליישב את הארץ. צריך להתאהב במשהו. עכשיו אנחנו בעצם מנסים להתבונן פנימה. זאת אומרת, שאתה בעצם מחפש דרך לבטא את האהבה שלך. נכון? זאת אומרת, בואו נקדם את זה טיפה קדימה. אתה בסופו של תהליך רוצה להרגיש טוב. לא כולם מסכימים, רוצים להתנפח. עכשיו, מה שקורה אצלו, שאסוציאטיבית הוא זוכר באסוציאציה בראש, שכל פעם שהוא אהב, הוא הרגיש מאוד טוב. אוקיי? כשהוא אהב, הוא חווה רגש מאוד טוב. כשאתה אוהב, אתה חווה רגש טוב. והוא, מהניסיון שלו, הוא הכי הרבה אהב בזוגיות. ולכן, הוא מחפש זוגיות כדי
שיהיה לך משהו שתוכל לחוות באמצעותו שאתה אוהב. נכון? נכון. זאת אומרת, שבעצם אתה בסופו של תהליך רוצה להגיע למצב שתאהב יותר. תאהב יותר, אוקיי? עוד לא אמרנו את מי ואת מה. אתה אבל רוצה לחוות שאתה אוהב. נכון? ובואו שכל אחד תסביר מה עבדנו עד כאן, תסביר אתה. הגיוני מה שאמרנו? כן, שבסופו של דבר, החוויה הזאת של, והרגש הזה של אהבה, זה החוויה שמתפרשת אצלנו כדבר מאוד חיובי וטוב. זה נותן להם הרגש מאוד טוב, ואנחנו רוצים להרגיש שזה ככה ביותר יותר יותר, לא משלב איזה צור. ולכן הוא רוצה, לא, זה כבר השדרוג שלך, אבל למה הוא רוצה זוגיות? כי בראש שלו זה מתחבר לאסוציאציה שאיפה של זוגיות אוהבים, שהוא אוהב. והוא זוכר בראש שכשהוא אוהב הוא מרגיש הכי בנוח. אבל העניין הוא שאם אתה מחפש זוגיות, הרבה פעמים אתה לא מודע לזה. פה אתה אומר... אז הנה, אני גורם לא מודע לזה. אתה בעצם מחפש את הזוגיות כי בעצם אני רוצה להרגיש את תחושת אהבה. כי אתה רוצה להרגיש טוב. לא, זה מתחיל ב"אני רוצה להרגיש טוב". ובראש אסוציאטיבי מתחבר לך שכשאהבת הרגשת טוב. ואסוציאטיבי מתחבר לך שכשהיית בזוגיות, אז אהבת והרגשת טוב. ומתחבר לך באסוציאטיבי שכשאתה מישהי מעניינת, אז אהבת יותר והרגשת טוב יותר. לכן אתה מחפש מישהי מעניינת, כדי שתאהב אותה, כדי שתרגיש טוב. זה הרעיון, נכון? רק לאהוב זה נשמע לי חסר, רק לאהוב משהו. זה בסדר. לא יודע, סתם, זה נשמע לי ככה, זה נשמע לי חסר. לא הבנתי, תסבירי. לא. רק לאהוב משהו... כאילו, אני באופן אישי, כאילו, לי יש צורך גם לקבל, אבל כאילו, אם אני רק אוהבת משהו ואני לא מקבל משהו... שנייה, קודם כל, אני בהתחלה... מבחינתי אישית, כאילו, זה חסר. סבא, שנייה, רגע, חכי. קודם כל, בהתחלה, אני שאלתי אותו מה הוא מעדיף, אם זה או שאוהבים אותך או שאתה אוהב. הוא אמר שהוא חשוב לו יותר שהוא יאהב. אבל דבר שני, בואי תראי שזה לא נכון, תסתכלי. למה חשוב לך שאוהבו אותך? כי כשאוהבים אותך, אז את אוהבת את עצמך יותר. זאת אומרת שמה חשוב לך בסוף? לאהוב את עצמך יותר. עצמי. כן. זאת אומרת, חשוב לך בסוף לאהוב. מה אכפת לך אם אוהבים אותך או לא? מה זה עניינך בכלל? לא, אבל כשאוהבים אותי, נכון, למה את רוצה שאוהבו אותך? כי זה גם להרגיש טוב, למה זה גם להרגיש טוב? כי את אוהבת משהו כשאוהבים אותך. זאת אומרת שבסופו של התהליך את רוצה שאת תאהבי. את עצמי. את עצמי, את העולם, לא אכפת לי את מי. אבל הרעיון הוא שאת... לא, מה אכפת לך? אם אני אגיד לך שכל הג'וקים שמשתובבים בכדור הארץ אוהבים אותך. זה נותן לך? לא. קודם כל זה נותן, אל תגיד ישר לא. זה נותן. זה בסדר. כן, זה יכול להיות שינוי בתפיסה, שיכול להיות אותם גם בכדור הארץ. זה מה שרציתי להגיד לו, כי אם ג'וק יקפוץ עליך, אתה לא, הוא לא רוצה לתקוף אותך, הוא אוהב אותך. מה חבר'ה, בסדר. ושימו לב שאני לא אומר את זה בהומור, יש בזה שכל. כי אם היית יודע שאתה אלוהים, והיית יודע שכולם אוהבים אותך, אז לא היית מפחד מג'וקים. ואני מלביש את הרעיון הזה, ולהגיד לך שג'וקים אוהבים אותך. אוקיי, יש דבר אחד במציאות, פחות שאתה מפחד ממנו. עכשיו, הרעיון הוא שבסופו של תהליך בן אדם רוצה להרגיש טוב, ובראש הוא זוכר. שכשאהבו אותו הוא הרגיש טוב, וכשהוא אהב הוא הרגיש טוב. למה כשאהבו אותך הרגשת טוב? כי זה גורם לך לאהוב יותר את המציאות בסוף. נגיד, למה אתה רוצה מישהו שתוכל לסמוך עליה? כי ככה אתה תאהב את החיים יותר, יהיה לך פחות פחד. הנושא שאני יותר לא אהב אנשים אחרים, יותר נחמד אנשים. כן, לא, אבל זה כבר תוצאה. אבל למה בן אדם חשוב לו? למה חשוב לך שיהיה מישהו שתוכל לסמוך עליה? כי אם לא תוכל לסמוך עליה, מה יהיה לך? פחד. ואז מה יקרה מלך פחד? אתה תאהב פחות את המציאות. אבל אם אתה יכול לסמוך עליה, אז אתה פחות מפחד. אז אתה אוהב, אוהב יותר. אתה פחות מפחד, זה מה שאתה אוהב יותר. ועכשיו זאת אומרת בסופו של תהליך... אני לא יודע, אולי קצת יותר עמוק, אולי פחות. אם מסתכלים על הקטע של נפרדות ואחדות, אז כאילו שאת הקנייה הזאת, כל מה מחבר לעצמך דברים. ברגע שאתה סומך על בן אדם, אז כאילו הוא נהיה אתה, זה סוג של... קנייה להתחבר ולהיות איזה סוג של 11. הכל נכון, אבל תמתין. אפשר לרשום בנייר ולשאול אחר כך. בסדר? כן. תרשמי. אני זוכרת. לא בטוח, כי חכו לא חזר עליהם. יש לך בחירה. למרות שלמזלך גדול, כל מה שאני עונה לו, זה גם עונה לך. זה מזל. טוב. אה?
לא, זה לא אצל כולם. לא בכל תיאוריה זה, אם אתה עונה לא, אתה עונה לאחרים. על כל שורות, על כל השאלות, ענית בכל תשובה. לא, זה בונוס. זה גם חיסרון, אבל כי זה גם משעמם אותך. כי אי אפשר לחדש לך שום דבר. שני צדדים. טוב, טוב. אתה תתרכז, שני צדדים למטבע. אל תגיד קודם כל, מראש צפה את הנמר. גם אם זה קשור לאהבה, זה שלא, זה לא קשור לתוך. בואי נדבר, אז מה, אתה רוצה לשאול שאלה על אהבה? על אהבה. אוקיי, מה השאלה? כאילו, בהקבלה שעשית, נתת כדוגמה, אם אני אגיד לך שדבר מאוד דוחה או אוהב אותך, האם זה עוד גורם לך להרגיש טוב? אז הוא שם הלך להגיד שלא. ואתה הראת לא איפה שזה כן. נכון. אבל אני חוזרת ללא שלא. הרי יש הבחנה בין כל, וגם הוא בדוגמה שלו נתן הבחנה. בין זאת שהיא מכוערת נניח, וזאת שהיא פחות מעניינת. כאילו, אם כולם ירכשו לו את אותה אהבה, באותה כמות, האם זה יעשה לו את זה? לפי הדוגמה שלו, לא. חכי. לפי הדוגמה שלו... לפי מה שהוא אמר, נו, נו. יש הבחנה בין מי זה שאוהב אותו. הוא בסוף, לא. יפה, זה שאלה אחרת. את שואלת שאלה אחרת. למה חשוב לו יותר שזה אוהב אותו מאשר זה אוהב אותו? ובוא נענה על זה בקצרה. היא שואלת שאלה מעניינת. נגיד שעכשיו יהיו לך 10 בחורות שאתה לא אוהב אותן, והן אוהבות אותך. או אחת שאתה אוהב אותה והיא אוהבת אותך. מה אתה מעדיף יותר? שזאת שאתה אוהב אותה אוהב אותך. נכון? נגיד, אתה מעדיף שאחת אוהב אותך מאשר שמיליון ג'וקים יאהבו אותך. למה? כי אתה מייחס פחות ערך לאהבה של הג'וק. אתה אומר, הג'וק... עכשיו, השאלה היא זה, אם נבין למה הוא רוצה אהבה, אז במילה נבין למה הרצון שלו לאהבה לא מתמלא בעיניו על ידי זה שהוא מבין שמיליון ג'וקים אוהבים אותו. למרות שאני אומר לך שאם הוא היה שומע את הג'וקים, שומע באוזן, אומרים לו איך אוהבים אותך, אתה אמור להרגיש יותר טוב. הוא רק לא שומע. באופן כללי, הוא לא היה רוצה להיות איתך. תתרכז. יש שם מלא אנשים שהעיסוק שלהם בחיים זה חרקים. ומעדיפים את הג'וקים על כל פני דבר אחר, נכון? במציאות. אז אנשים בודדים מאוד שלא מעצבים את הכל. יש אנשים בודדים מאוד שהם לא בקשר עם ג'וקים, הם בקשר עם בני אדם. אנשים בודדים שבקשר עם בני אדם? כן. מי החליט לך שזה הבודדים? אולי אלה שהם בני אדם הם הבודדים. למה החלטת? לא, לא, אלה שהם ג'וקים בודדים. אלה שהם בני אדם הם בודדים. אולי שניהם בודדים. אולי שניהם בודדים. אולי אף אחד מהם בודד, לא משנה. מה זה נקרא בודדים? טוב, בכל מקרה, אם אנחנו נבין למה הוא מחפש לאהוב, או מה עומד מאחורי, אם נבין מה עומד, תראי, בוא אלה, מאחורי הרצון שאוהבו אותו, עומד שכשאוהבים אותו, זה גורם לו לאהוב יותר, נכון? עכשיו, אם אנחנו נבין, ואת שואלת, כן, אבל למה אם אלה אוהבים אותו, זה לא גורם לו לאהוב יותר, ואם אלה אוהבים אותו, זה גורם לו עוד יותר, למה? תשובה, אם אנחנו נעמיק לתוך הסיבה שבגללה הוא רוצה, לאהוב יותר, אנחנו, ומה עומד באמת מאחורי לאהוב יותר, אז אנחנו נבין, ולכן, כשהג'וק אוהב אותך, זה לא קורה לך לאהוב יותר את המציאות.